אוקיי, חברים שלי, בסרטון הזה אני לא רוצה להראות לכם דגים. כולם יודעים שיש דגים והכל בסדר, אני יודע, אתם יודעים, הם יודעים, זה בסדר. אני רוצה להראות לכם מה עושה אנציטרוס אחד באקווריום, שיש בו לפחות 50 דגים, כן? לפחות. תראו איך הוא עובד, תראו את הרצפה, כמה היא מבריקה, איך רואים את התאורה משתקפת. אתם שמים לב לעבודה שלו. שימו לב. כל הקרקעית נוצצת מבריקה. אם הוא לא היה, וכשהוא לא היה, אני הייתי מכניס יד עם ספוג. הנה, יש לי ספוגים בכל הבית גידול. לסוגות, לכל הקווריומים, סתכלו, תראו. תראה. ספוג. ספוג. ספוג, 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 ספוג. כל הדברים שלי מצוידים בספוגים, הכל כולל הכל. מה הם עושים? הם מנקים. עכשיו מה קורה? תראו אקווריום שאין בו אנציטרוס. תראו את הרצפה, איזה ג'יפה יש בה. תראו את הירקת. עכשיו מה אני צריך לעשות פה? להכניס יד עם ספוג ונקות קרקעית, תסתכל. הנה, הספוג שלו פה מוכן. אוקיי? הנה. הכל מתונף, תראו את הזכוכיות בקירות, מהעצות, מהתאורה. פעם בשבוע, שבוע וחצי, חייב להכניס יד לנקות עצות. אוקיי? לעומת זאת, תראו אקווריום שיש בו אנציטרוס. הנה, גם את הפילטר הוא מנקה. תראו את הקרקעית. מבריקה נוצצת. הנה. תראה, מבריק, אוקיי? מבריק, לא תראו עצות, לא תראו כלום, לא שומנים, לאיך הוא כבר. עכשיו, לעומת זאת, הנה, בתוך התא הביולוגי, אין הציטרוס, הנה, תראו את העצות. מהתאורה, שמתי פה תאורה חזקה, כל התא הפנימי מלא עצות, תראו את האצבע שלי. אבל בתוך האקווריום, נדה גורניש. יש לי פה הציטרוסית נקבה, היא מנקה אפילו את הפילטר הספוג הזה, היא מבריקה אותו, אין עליו כלום, מה, מניע, תראה מה זה. הציטרוס אחד על 200 ליטר, הציטרוס אחד אמור לנקות 100 ליטר, לא 200 ליטר. תראה, אתם שמים לב מה ההבדלים? הנה, פה יש לי גם הציטרוס, נקבה, תראו את הקרקעית, מבריקה נוצצת. ולמה אני אומר את זה? תעשו גם אתם ככה. לא יותר קל, לא יותר פשוט. מה לעשות? זה מה יש.